קרניבורים יקרים, מה עניינים? אחרי סטייק טוב, אנחנו נרצה להתפנק בסיגר. אז חברים, יש לנו פה מספר סוגי סיגרים. אני כאן נמצא עם רן צור, נעים מאוד, בעל הבית של בית הטבק והיין. יש לנו כאן סיגרים ממגוון ארצות, בעיקר מרכז אמריקה, קובה, רפובליקה הדומיניקנית, ניקרגואה, הונדורס. אלה המדינות המובילות בתחום של עולם הסיגרים. יש פה סיגרים מכל הרמות, יש גם סיגרים עבודת מכונה. כל הסיגרים פה הם עבודת יד. מה ההבדל בין מכונה לבין עבודת יד? בסיגרים עבודת מכונה אנחנו בעצם משתמשים משאריות. והרבה פעמים אנחנו עוטפים את הסיגר בנייר, בטבק מעובד, בסוג של נייר. אז הסיגר הזה יהיה זול, כי כמובן עבודת מכונה זה המוני. בדרך כלל גם מוסיפים לו טעמים, שוקולד ושרי, וניל. וניל, כל הטעמים. וזה סיגר נחמד סך הכל, אבל זה לא הסיגר עם עבודת יד שהשקיעו בהם וישנו את הטבק במשך המון שנים. ואלה הסיגרים בעצם של כל חובב סיגרים שואף להגיע אליהם. רני, השאלה העיקרית, סיגרים זה תחום לעשירים? ממש לא. כשאני לוקח סיגר טוב ואיכותי ואני קוצץ את הגודל שלו שאני צריך, נשאר לי שארית. מהשארית הזאת, מה שאנחנו עושים, אנחנו מגלגלים סיגרים שהם יותר זולים. עכשיו, יש סיגרים בטווחי מחירים של 20, 25 שקלים, 30 שקלים, שהם סיגרים נהדרים. יש להם טעם טוב, החומר גלם בפנים הוא טוב, רק רמת האישון והגלגול פחות טובה. זה אומר שזה מהשאריות של הסיגרים הרגילים, הגדולים גם מכל הארצות שמנית פה מקודם, ובעצם מגלגלים את זה מחדש. כן, עכשיו יש שתי סוגים של סיגרים פשוטים. או סיגר שעשוי משאריות, שנקרא מדיום פילר, זאת אומרת הוא לא צפוף ולא דחוס, או סיגרים שעשויים מטבק שהוא יותר קרוב לאדמה, שזה בדרך כלל הטבק שיש בו הכי פחות טעמים. מהתחתית של השיח בעצם. כן. העלה שקרוב יותר לשמש, שנקרא עלה ליחרו, זה העלה עם הכי הרבה טעם, אנחנו רוצים להשתמש בו בסיגרים הכי טובים שלנו, ואנחנו רוצים גם ליישן אותו כי העלה דורש התיישנות. אז למה העלה דורש התיישנות בעצם? בעצם מה שקורה זה, הטבק הוא כמו עולם היין. הטבק עובר תהליך של ציסה. הציסה הזאת נעשית בדרך כלל בין 4 חודשים ל-6 חודשים מהרגע שקוטפים את הטבק. כשאתה קוטף אותו הוא ירוק. ואז בתהליך ההתיישנות הוא הופך בעצם לצבעים החומים. עכשיו, אחרי חצי שנה אתה יכול להתחיל לגלגל אותו ולקרוא לו סיגר, אבל אם יש לך עלים איכותיים, אתה רוצה ליישן אותם שנה, שנתיים, שלוש, לפעמים גם חמש, ויש לנו גם מצבים של 12 שנה ו-15 שנה. שהזמן התיישנות, מה שהוא עושה, הוא גורם לסיגר להיות אלגנט יותר, להיות עגול יותר. ועכשיו יש פה מגוון צבעים. אני רואה חום בהיר, חום כהה, כמה סוגים כאלו יש בכללי, ומה האפקט שזה נותן לנו, אם זה נותן אפקט. כמובן שזה נותן אפקט. בדרך כלל אני מייצר סיגר בהיר, אז אני אתן לו, אני בבלנד אכניס את העלים היותר אלגנטיים שלי, אני אתן לו טעמים קרימיים יותר. זה סיגר נהדר למי שרוצה לעשן סיגר, ושלא יהיה לו חזק מדי, שלא יהיה לו איזה מנעד טעמים רחב, שיהיה משהו כזה כיפי, כמו קינוח לא מחייב. ויש לך את הסיגרים הכהים יותר, בעצם, אני לוקח בכוונה את אותה סדרה, אוקיי? שפה, מבחינת החוזק, אולי זה לא סיגר שהוא עכשיו חזק ויפיל אותך, אבל זה סיגר שיהיה לו הרבה יותר עושר של טעמים. אם זה הלאוס קורה, אוקיי? אז יהיה לו טעמים יותר של קפה ושל טבק ואור, ואם זה הלא סנגרון, אז הוא יקבל את הקרימיות של הקונטיקט, אבל הוא עדיין יקבל עוד כל מיני טעמים מגניבים. שאלת השאלות, עד איפה מעשנים סיגר? כי אני רואה עכשיו, עד, לצורך העניין אני אקח אותו, עד כאן מגיע המדבקה. מה עושים? מוציאים, מעשנים אותו עד לכאן? איך אנחנו בעצם עובדים איתו? אז בגדול, אנחנו מחלקים את הסיגר ל3. יש לך את השליש הראשון, את השליש המרכזי, ואת השליש השלישי, השליש האחרון. בשליש השני אנחנו מקבלים ממש את כל הנוכחות של הסיגר, את כל העוצמה.
ובדרך כלל מומלץ בשליש האחרון לזרוק. עכשיו, אם המדבקה מפריעה לנו, כמובן שאנחנו מסירים אותה. אנחנו מסירים את החווק, את כל היופי הזה, וממשיכים לעשן עד הרגע, כאילו מומלץ, משהו. שנהיה חם. ממש. יש, שוב, יש אנשים שאוהבים את זה, וזה בסדר. יש אנשים שישנו את הסיגר ממש עד הסוף. אבל אני ממליץ, שליש אחרון, לסיים את הסיגר. לשכוח ממנו. להניח אותו במאפרה, לא לחבות. זה לא סיגריה. להניח אותו במאפרה ולתת לו את הכבוד שלו. טוב, רני, אז איך בוחרים את הסיגר? איך מתאימים את הסיגר בעצם לבן אדם? אני רוצה עכשיו להתחיל לעשן. אני כבר מעשן סיגרים, אני אוהב את הקטע, זה הובי באמת שלי. אבל לצופים בבית שרוצים להתחיל להתעניין בעולם הסיגר, מה אתה ממליץ להם לקחת, לבחור? קודם כל אני ממליץ למי שרוצה להיכנס לעולם הסיגרים, לא להתחיל מהסיגרים הכי יקרים והכי מטורפים שיש, כי אז בעצם אנחנו לא, בכלל לא נבין מה אנחנו מעשנים. עדיף להתחיל מסיגרים שהם הבהירים יותר, כדי להתרגל לטעם של הסיגר ולארומה. אחרי זה להיכנס לעוד סוגים שונים של סיגרים. עכשיו, ההמלצה תמיד שלי זה לנסות כמה שיותר ולא להיתקע על סיגר אחד. כמובן שיהיה את הסיגרים שאנחנו אוהבים אותם ונהנים מהם ותמיד חוזרים אליהם, אבל עולם הסיגרים הוא כל כך רחב וכל כך גדול, שכאילו חבל לפספס המון המון סוגים של סיגרים. מנעד גדול של טעמים, של סגנונות. כן. השאלה הבאה שלנו, איך, איך מחזיקים סיגר? עוד מעט נעשן אותם, אבל איך באמת מחזיקים אותו? כן, נכון להחזיק סיגר עם שתי אצבעות, אוקיי? ואנחנו, כל הטקס הזה של העישון, הוא אמור להיות רגוע, כיפי, שלוותי, אז... להחזיק ככה מבחינתי זה הכי נכון, אבל שוב, כל אחד... כל אחד ואיך שהוא מחזיק. כן. בעצם שני אצבעות זה עדיף. אצבעות, אתה נמצא עם חבר, אתה מדבר איתו, אתה נהנה. להנאה, הסיגר להנאה זה לא בעצם עכשיו... לא מכניסים את הסיגר לריאות. חשוב להסביר שבאמת סיגרים לא שואפים לריאות. עוד מעט גם נסביר איך בעצם מעשנים, אבל קודם כל נדליק. אז איך באמת נכון להדליק עם איזה... שיטה ודרך, אם זה מצית, גפרורים, טורבו למיניהם. בוא תסביר לנו קצת לצופים גם איך באמת מעשנים סיגר, מדליקים סיגר כמו שצריך. כעיקרון אין איזושהי המלצה מיוחדת איך אתה מדליק סיגר. אתה צריך אש. עכשיו, אני אישית אוהב להדליק אותו עם טורבו, עם מצית טורבו. במקרה שלנו שלוש להבות, שהיתרון שלה שהיא מדליקה את הסיגר בצורה מהירה ואת כל שטח הפנים בצורה אחידה. יש טורבו של להבה אחת, אפילו מצית פשוטה תדליק לנו את הסיגר. יש אנשים שמדליקים את הסיגר עם עץ ארז ספרדי, שזה גם בסדר. שהוא ארוך יותר בעצם, כמו גפרור. אפשר גפרור, אפשר אלף ואחד, אבל כמובן שאם אתה נמצא מחוץ לבית, באוויר הפתוח, ותנסה להדליק עם גפרור, אני לא חושב שאתה תהנה מה... כי עד שהוא ידלק, עד שהוא יתקבע. טורבו בעצם היום זה הכי פרקטי מהסיבה הפשוטה שהאש... כן, אין-האוס ובחוץ, הכל... כן, אבל הטורבו עצמו, האש היא תמיד תדלק. לא משנה מה, בגלל זה הרבה מאוד אנשים אוהבים, אבל גם מצית רגילה יכולים להדליק, אין בעיה, נכון רן? אין בעיה. מעולה. אז בוא נדליק. אוקיי. עכשיו מה שאני עושה בעצם, אני מחמם. את שטח הפנים כמה שניות. אחרי כמה שניות אני מכניס לפה. עכשיו, כדי לבדוק אם הדלקתי נכון, אני אנשוף על הסיגר, ואני בעצם רוצה לראות שכל שטח הפנים שלו בוער. אם כל שטח הבנים בוער, אז... אנחנו נהנה מהסיגר. כן. אם לא, לתקן איפה שצריך. הסיגר יישרף בצורה אחידה ואנחנו נהנה. אם לא, באמת אנחנו נתקן בדרך. מדהים. וזה לא בעיה. תראה, אצלי בסיגר שבחרת לי, יש לו שטח פנים מאוד מאוד קטן. הוא לא כמו אצלך מה שאני... אני רגיל לעשן, לא יודע, האובי שלי, סיגרים כאלו. באמת, היה לי סיגר אחר. אני גם צריך לעשות את אותו פעילות? לא.
בסיגר שלך ספציפית לא. למה? הסיגר שלך, שטח הפנים הוא קטן, ואז מה שקורה, הוא נפתח מהר מאוד, ומתחיל, והצריפה איתי אחידה. הוא בעצם כמו טיל כזה, כמו שאתם רואים. אוקיי, אז תביא לי ציט. אז בקטע הזה, ישר שאיפה בעצם לא צריך לחכות ששטח הפנים ידלק. טוב חברים, רן, אני יודע שיש מגוון דרכים לקטום את ראש הסיגר. יש עם סיבוב ויש עם פאנץ' ויש קוטם שהוא חותך בזוויות מסוימות. תן לי קצת רקע, תן לי קצת הסברים, מה נכון, מה לא נכון, איך זה עובד בעצם? קודם כל, אין מה נכון ומה לא נכון, זה עניין של מה אתה אוהב. יש לנו בעצם, אתה יכול לראות, יש לנו את הקאפה, את הסגירה. עכשיו, הרבה פעמים, אם אני קוצץ בקוצץ רגיל, אז בעצם יש לי כל מיני פירורים וחתיכות לא נעימות בפה, וזה יכול לפגוע לי בחוויה של העישון, לא כזה נורא. בעצם כשאנחנו קוטמים את הסיגר, יש תמיד איזה שאריות. אם אנחנו ממש מורידים חלק, תמיד יישאר לנו. ובשביל זה נוצרו קוצצים כמו הפאנץ', זה פאנץ' שיש לו שלושה כתרים, סיגרים בגודל קורונה, רובוסטו והגדולים, הגורדו. ובעצם מה שאני עושה זה את אותה קאפה, אני מוריד לה רק את החלק העליון, ואז האישון שלי הוא נקי, נקי ונעים. החיסרון שיכול להיות באישון עם מחורר, זה שלקראת הסוף בעצם מצטברים לנו פה המון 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 נוזלים ואז הסיגר שלנו הוא, אנחנו אמורים לקטום אותו, לקטום ולהמשיך לעשן. אז ממש אנחנו נחזור ונשתמש בקוטם הרגיל. במקרה כזה כן, אבל לא מחייב, יש כאלה שיכולים להמשיך איתו עד הסוף. שאין בעיה. עוד קוצץ, שזה בשבילי הוא הפייבוריט, זה נקרא V-Cut. בעצם מה שהוא עושה, מוריד לנו V. וזה אחד מהסוגי קוצצים שאני אישית מאוד אוהב. הוא הפך להיות מאוד פופולרי בתקופה האחרונה, בגלל שהוא עושה את הפעולה של הפאנץ' בשילוב עם הקוטם הרגיל. זה, בגלל זה כולם אוהבים שהוא לא באמת משאיר את ה... כן, אבל שוב, אם אנחנו קונים קוצץ V, צריך לקנות קוצץ איכותי, שהסכין תהיה טובה. ראיתי החיתוך מאוד מאוד מהיר, okay. מדויק, שזה מה שצריך. סכין טובה, חותכת לך את הסיגר כמו שצריך. מדהים. טוב, רן, תבחר לי בבקשה סיגר, משהו כיף, שאנחנו נעשן בסופו של דבר. נתנו ידע, עכשיו אנחנו רוצים לעשן גם. אז בחרתי לך את ה-The Traveler, בן גוריון. זה יצרן מניקרגווה. שהוא קורא לעצמו דה טראבלר, כל גודל שהוא מייצר הוא על שם של שדה תעופה. אז זה של שדה תעופה שלנו. זה סיגר שהוא ייצר במיוחד למדינת ישראל עם השדה תעופה שלנו, בן גוריון, שאנחנו מתגעגעים אליו. איזה יופי. טוב, אז זה הסיגר שלי. אתה מה בחרת לעצמך? אני החלטתי ללכת על הפדיה Finest Hour, השעה הכי טובה, סיגר קרימי, עשיר, כיפי, חוזק בינוני. אני רואה, רן, של הסיגר שלי יש צורה למעלה טיפ-טיפה שונה, בוא נגיד ככה. אני רוצה שהצופים בבית יראו את זה. מה זו הצורה הזו למעלה? למה משמשת הכתר היפה הזה? הצורה הזאת נקראת פיגטייל. ובעצם מה שאנחנו עושים זה אנחנו מקלפים... בסיבוב. בסיבוב את הזנב חזיר, ואנחנו לא צריכים קוצץ. בעצם אני עכשיו מסובב, אוקיי, נראה לצופים בבית, ואני מדלג... על שלב הקיטום וכל הפאנץ' וכל הדברים הנוספים. תראה כמה זה אומנותי לעשות את הפיגטייל. אז בעצם הסיגרים האלו עם הפיגטייל, נקרא לזה, זנב חזיר, ככה זה נקרא, לא להיבהל, זה עדיין קשר. אני לא צריך עכשיו שום קוטם, שום פאנץ', שום דבר. שום דבר. אז בואו נתחיל לעשן. בצופים רוצים להבין איך השאיפה הנכונה של הסיגר, מה צריך לעשות.
מה שאני עושה זה, אני לוקח את העשן לחלל הפה, אני מחזיק אותו טיפה, ואני משחרר. אוקיי? ככל שאתה מעשן יותר ואתה מתפתח יותר, אתה יכול גם להוציא את העשן מהאף בלי להכניס לריאות. עכשיו, ברגע שיוצאת אותו מהאף, הוא עובר לך בסינוסים, ובעצם הוא גורם לך לעוד תחושה של רילקס, של רוגע. איי. כן. עכשיו, גם להכניס לחלל הפה ולהוציא זה בסדר, אתה נהנה מהטעמים שהסיגר, שהנוכחות של הסיגר משאיר לך בפה. עוד שאלה נוספת, רן. איך אנחנו שומרים על הסיגרים? לצורך העניין, קנינו 2-3 סיגרים, אנחנו רוצים לעשן אותם בהמשך. כמה זמן הם מחזיקים? עד מתי אפשר להחזיק אותם? איפה מחזיקים אותם? בוא תספר לי. טוב, אז קודם כל, הסיגר שלנו זה סיגר שלא עובר שום תהליך כימי. עכשיו, הטבק הוא מאוד מאוד עדין, והוא דורש שמירה מיוחדת. הוא אוהב טמפרטורה של 20 מעלות, פלוס מינוס, והוא אוהב לחות. הלחות חייבת להיות 65 עד 75. יותר מדי לחות, אני לא אצליח לעשן את הסיגר כמו שצריך, הוא כל רגע יחבא לי, אני צריך להדליק אותו, אני אריב איתו, ההנאה שלי תהיה פחותה. פחות מדי לחות, הסיגר שלי יתייבש, הוא יהיה קשה, הוא יתקלף תוך כדי עישון, וגם כן, אני אפגע בהנאה של העישון. עכשיו, כדי לשמור את הסיגרים, קודם כל בטמפרטורה, זה צריך לשים את זה במקום קריר ואפל, לא לעלות את ה-20 מעלות, 21, כי אחרת יש חיפושית שנקראת חיפושית הטבק, שהיא נמצאת בהמון תבלינים, בהרבה באורז, בקמח, זו חיפושית חומה קטנה כזאת, ומה שהיא עושה, היא פשוט מחרסמת לנו את הסיגרים, היא מצליחה לפקוע בטמפרטורות של 24, 25, 26 מעלות, ואז פתאום אנחנו פותחים את היומידור שלנו, ואנחנו מגלים שהסיגר שלנו מחורר. טוב, רן, אני בחרתי לקנות סיגר, אני רוצה לשנות אותו עוד מספר ימים. מה האורך חיים של הסיגרים? איך אפשר להחזיק אותם, לשמור עליהם? בוא תספר לי קצת. טוב, אז קודם כל, לסיגר אין תוקף, אוקיי? כל עוד אתה שומר עליו בלחות ובטמפרטורה, הוא יכול להחזיק לך שנים. עכשיו, תוך כדי תהליך ההתיישנות, הוא יכול לאבד טעמים, אבל הוא יכול להחזיק. גם שהוא אצלי בבית הוא מתיישן. אין שום בעיה. מתיישן. שום בעיה. עכשיו, יש כל מיני מוצרים שיעזרו לך לשמור על הסיגר. כמו למשל, יש שקית לחות, שקית בובדה, שבעצם היא יודעת לשמור על, לתת 69% לחות השקית הזאת. יש שקיות של 72, של 75. ובעצם אנחנו, היא יודעת, שקית כזאת של 60 גרם, היא יודעת לשמור על 25 סיגרים במשך 3 חודשים. עכשיו, אז בהנחה שאין לך יומידור, עוד אתה חדש בעולם הסיגרים ולא בא לך להשקיע בקופסת לחות, מה שאנחנו עושים, אנחנו שמים שקית כזאת, אנחנו צריכים להביא קופסה אטומה, אפילו קופסה של אוכל, טאפרוור כזה, כמה שזה נשמע רע, אבל אתה מניח את הסיגר בפנים, מניח את השקית בובדה, וזה ייתן לך, זה ייתן לך את האפשרות להחזיק את הסיגר ולשמור עליו, ובבוא היום להוציא אותו כמו שצריך ולעשן אותו. טוב, תוכל להסביר לי מה זה היומידור, מה זה בעצם, מה זה עושה? בעצם היומידור זה הבית של הסיגרים, שם אנחנו מחזיקים את הסיגרים שלנו, והיומידור איכותי יודע לשמור את הטמפרטורה ואת הלחות, ויודע, ואז אנחנו בעצם יכולים ליישן את הסיגרים ולישון בשקט שהסיגרים נחים ליום למועד שאנחנו נעשן אותם. מה חשוב בקניית יומידור? איך אני בוחר את היומידור בשבילי? אני רואה שיש הרבה מאוד תקציבים, אם זה 500, אם זה 1000, ואם זה 20-30 אלף. מה חשוב לדעת? אז מאוד חשוב העובי של העץ, שיהיה מספיק עבה. שלא ידע, כי יש לך יומידורים שהם בעצם עשויים מ-MDF עם חתיכת ארז ספרדי, זה עץ ארז ספרדי, ויומידורים כאלה לא מומלצים, ולא, בדרך כלל הם גם יהיו אזולים. יומידור טוב, אתה קונה פעם ב, רצוי שתשקיע, ברגע שהחלטת שאתה רוצה לעבור שלב וממש לקנות סיגרים ולאחסן אותם אצלך,
יומידור טוב עולה בין 1,000 לאינסוף. אז זה היומידור למתחילים. כמו שאתם שמים לב, יש פה מספר דברים נוספים. שערן, אתה תסביר לי בדיוק מה יש פה בכל אחד. מה זה משמש? זה מאפרה, את זה אני יודע. מה זה הדבר הזה? זה לא מפוחית. זה נראה ככה. ופה קוצץ סיגר עם רגיל. כן. אוקיי, אז יש לנו פה נרתיק לשתי סיגרים. כמה זמן אני יכול לשים את הסיגר שלי שם? כמה שעות? זה בעצם, אני לוקח בבוקר את הסיגר מהיומידור, שם אותו בנרתיק הזה, בשעות הערב בבוקר החלטתי לקחת אותו ובערב לעשן. אפשרי. מדהים. אבל לא, זה לא תחליף ליומידור. זה פשוט ישמור על על הסיגר לאותו אירוע, לאותו יום עבודה. ומה זה? זה בעצם הכלי קיבול של המים. יש פה כדוריות ג'ל, אנחנו מוסיפים מים מזוקקים, ואז יש לנו שבועיים, שלוש בערך של לחות ביומידור. עכשיו, שימו לב למשהו, לדגש מאוד חשוב. שמתי מים, היומידור שלי לך, הכל בסדר. הכנסתי לשם סיגרים יבשים. מה שקורה, הפלתי את הלחות ביומידור. עכשיו, הרבה פעמים שואלים אותי, היומידור שלי עומד על 55-60% לחות, הוא לא מצליח לעלות. עכשיו, זה תהליך. אם אני מכניס סיגרים יבשים לתוך יומידור, אוטומטי הלחות נופלת ולא משנה כמה מים. זה תהליך שאתה צריך להיות סבלני איתו ואתה תראה לאט לאט את הלחות עולה. כי הסיגרים שותים בעצם את הלחות מהאוויר ואז משפיעים על הסביבה ביומידור. אז א', לא להיבהל אם רואים את היומידור שלנו 55-60% לחות לפני, כאילו אחרי שמכניסים סיגרים. כמובן שצריך לבדוק את היומידור לפני שאתה מכניס את הסיגרים, לראות שהלחות ששמת עומדת על 70% והכל בסדר, ואז אתה מצרף את הסיגרים. אנחנו בסופו של דבר רוצים לשמור על כל תהליך הסיגר. אני ראיתי פעמים בודדות אצל חברים שזה התחיל לעלות סוג של עובש. מה הכוונה? כמו משהו, כמו אבקה כזו, שאני עושה ככה וירדה. מה זה אומר בעצם? יש הרבה מאוד אנשים בטוח שנתקלו במקרה הזה גם, מהצופים שלנו. טוב, דיברנו על לחות. לחות, התוצר לוואי שלה זה עובש. זאת אומרת, אם אני שומר על הסיגרים כמו שצריך, מן הסתם, אז יש עובש וזה יתפתח טוב. עובש. זה לא עובש כמו במזון, שאתה צריך לזרוק את ה... אז בעצם זה טוב, אתה אומר לי שהסיגר שהביאו לי זה מצוין. כן. אז אם ראיתם בעצם עובש על הסיגר, מעין עובש, אבקה כזו, שאתם יכולים להסיר אותה, אז הסיגר מצוין. מסירים אותה פשוט עם האצבע או עם איזה מגלר. אז איך אנחנו יודעים שהסיגר עצמו הוא ראוי להנאה? אנחנו מוציאים אותו מהיומידור. ומה שאנחנו עושים בעצם, זה אנחנו לוחצים אותו קלות, לא חזק מדי, ואנחנו מגלים שהסיגר שלנו הוא גמיש. ברגע שיש לי גמישות טובה, סימן ששמרתי על הסיגר כמו שצריך, ואני יכול לעשן אותו וליהנות ממנו. ואיך אני יודע שהוא לא טוב? אם הוא קשה מדי, ממש, כאילו קשה כמו אבן, או שאני שומע שהוא מתפוצץ, אני לוחץ טיפה ואני שומע. ואז אני לא סדקים. זה אומר שאני, היומידור שלי לא בסדר, אני צריך להגביר את הלחות ולחכות עוד זמן עם הסיגר עד שהוא יחזור לעצמו. טוב, רן, כיף גדול. למה בעצם מעשנים סיגר? מה, איפה זה תופס אותך שאתה באמת אומר, איזה כיף לי לעשן? יש שתי סיטואציות שבן אדם, בן אדם נהנה מסיגר, אוקיי? אחד, מפגש חברתי. אנחנו עכשיו עשינו איזו ארוחת בשר, ושתינו יין, ונהננו, ועכשיו בא לנו כינוח. יוצאים למרפסת, מדליקים כמה חברים סיגר, יושבים, מעשנים, מדברים, ובעצם נהנים מהחוויה המשותפת. עכשיו, עוד משהו שזה אני עושה המון, זה בעצם הפסקה מהחיים לאיזה שעה. אנחנו מעשנים את הסיגר, כיף גדול. כמה זמן אני יכול לעשן אותו? סיגר בגדלים שאנחנו מעשנים עכשיו זה סדר גודל של בין שעה לשעה וחצי, לפעמים גם שעתיים. סיגר אתה מעשן לאט, באיזי, לא ממהר לשום מקום.
אז אתה לוקח בעצם שמעשנים סיגרים, לוקחים ברייק. זה מה שאתה אומר לי. כן, אני הרבה פעמים בא הביתה, ילדים, מקלחות, לסדר את הבית מהבלגן, אני אומר לכולם, אבא עכשיו במרפסת, אל תפריעו לי, יש לי שם טלוויזיה. גיליתם עכשיו שיטה? איך להתחמק מהאישה. הפסקת סיגר. אבל אל תגלו. מה עוד חשוב לדעת? הצופים בטוח ירצו לשאול שאלות, הם ישאלו פה שאלות ואתה תענה להם בתגובות, אבל מעבר לזה, מה עוד צריך לדעת בעולם הסיגרים? קודם כל, הדגשים מאוד מאוד חשוב, ואמרתי את זה גם בהתחלה, לא להיתפס על סיגר אחד. כל הזמן להיות עם ראש פתוח, לנסות. עולם הסיגרים הוא כל כך עשיר, כל כך רחב. גם אם עישנתם סיגר ולא אהבתם, אל תפסלו אותו. תחזרו לעשן אותו שוב פעם. אם אחרי פעמיים או שלוש החלטתם שזה לא הסיגר שלכם, הכל בסדר. עוד שאלה נוספת, אני רואה שהנחת את הסיגרה. מה זה אומר בעצם? אם אני רוצה לצאת להפסקה מהסיגר, ואם כן, אז כמה אני יכול? כמה זמן שאני יכול לחזור לעשן אותו? יכול לעשן אותו תוך כדי, ואתה יכול לתת לו הפסקה, הוא יחבל לבד. לא מומלץ לחזור לסיגר יום אחרי, יומיים אחרי, כי אחרי שהוא בעצם בער ויש בפנים את כל הלחות והשריפה והטעמים הלא נעימים, האפר. אז בעצם זה יישרף, אז אם אתם... ברגע שהדלקתם, תסיימו. אבל שוב, לא חייב לסיים באותה שנייה. באותו זמן של ההדלקה, אפשר גם להשאיר אותו, לתת לו הפסקה פה. ללכת לאכול קינוח או ללכת לעשות איזה משהו ולחזור להדליק אותו, אין שום בעיה. אז בעצם רן, אם אני משאיר אותו ככה, הוא מתקבל לבד. זה לא כמו סיגריות למיניהם וכאלה, פשוט. אין פה חומרי בעירה, אין פה כלום. הכל טבעי כביכול.